איסור לשון הרע נלמד ממרים הנביאה שדיברה על משה, כי אישה כושית לקח, וכתוב בתורה, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. רמב"ן שם אומר, ולפי דעתי שהיא מצוות עשה ממש, והיא הזרה מלדבר לשון הרע. אבל מה מרים יכלה לעשות? היא דאגה לאח שלה. כשמדברים רע על מישהו אחר, זה פוגע בנו. איך? אנחנו רגילים להתייחס לכוח הדיבור ככוח שיכול להיטיב עם אחרים או להרע להם. אין צורך להעריך בזה. כולנו יודעים איך מילה רעה יכולה להרוס למישהו אחר את הקריירה, המקום החברתי ועוד. אבל אני רוצה להתייחס כאן לנקודת מבט אחרת, לאופן בו הדיבור על אחרים משפיע על המדבר עצמו. לצערנו, הסיטואציה מוכרת כל כך. זה קורה בערך ככה. מישהו מעצבן אותנו, ובצדק, כי ההתנהגות שלו בלתי נסבלת, או מישהו פוגע בנו. אין לתאר את החוצפה או את חוסר ההתחשבות. הכעס או העלבון מבעבע בנו ולא נותן לנו מנוחה. לפעמים ננסה ללמד זכות על אותו אדם. לפעמים ננסה לתת לזמן לעשות את שלו. אם הצלחנו, וואו, זאת מדרגה גבוהה. אבל לא תמיד זה עובד. באיזשהו שלב כדי להקל על עצמנו, אנחנו מרגישים שחייבים לספר את זה למישהו. כאן אני עוצרת, כי זה לא תמיד טעות לספר למישהו. אם מספרים למישהו בתנאים הנכונים ובדרך שיכולה להועיל, זה חיובי. ולפעמים בזה זה יכול להסתיים. דאגה בלב איש ישיחנה. השומע יכול לתת פרספקטיבה אחרת, חיובית יותר על הסיטואציה, לעזור לנו ללמד זכות ולסלוח. נרגיש הקלה ובזה יסתיים הסיפור. אבל לפעמים אנחנו משתפים את האדם הלא נכון, או אפילו הרבה אנשים לא נכונים, או בצורה לא נכונה. ואז כמובן זה זורע את ההרס והרגש השלילי גם אצל השומעים. הרגש שיווצר אצל המספר יהיה בדרך כלל אכזבה עצמית, איסורי מצפון, לכלכתי על מישהו, כעס או עלבון יותר גדול על אותו אדם שפגע בו מלכתחילה. ובסך הכל לא הרבה בריאות לנפש. התוצאה היא שעכשיו עוד אנשים שונאים או מאשימים או כועסים אחד על השני, והמספר רק התחפר עוד בעמדה המרוחקת שלו. ויש לו מעמסה כבדה יותר לסחוב. בסה. אוקיי, הבנו את הבעיה. הבעיה מוכרת, אבל מה הפתרון? רגשות של אנשים זה דבר מסובך, ולכן אני מקדימה ואומרת שזאת רק הצעה לפתרון אחד, שהוא מתאים רק בחלק מהפעמים. אבל אפשר להוסיף אותו לאוסף הכלים שאנחנו נשתמש בהם כנגד לשון הרע. התורה מכירה אותנו, היא נותנת את הרצף של המצוות בסדר הנכון. לא תלך רכיל בעמך, ומיד אחר כך לא תשנא את אחיך בלבבך. וואו, כמה שהרכילות גורמת לשנאה בתוך הלב. אבל איך לא אגיע לשנאה? ואיך אמנע מרכילות? המצווה הזאת פותרת את הבעיה. אנחנו רגילים לראות את מצוות תוכיח כמצווה שתוכחה לאדם שחוטא ועובר על מצוות. אבל הפרשנים מביאים פה גם את המצב שמישהו פגע בי, ועליי להציף את זה מולו. הרש"ר הירש אומר, כל אימת שנראה לנו שאחר פגע בנו, או שנשכח את הפגיעה ושוב לא תשפיע על דעותינו כלפיו, ואם אין אנחנו מסוגלים לכך, אל יעלה בליבנו טינה אחורה, אלא נוכיח את רעינו בגלוי ובמישרין, וכך נאפשר לו להסביר או לתקן את מעשיו. רק אדם שלא ידן את נפשו, שותק מתוך איבה כבושה. אז לפי הרש"ר הירש יש שתי אפשרויות, או לסלוח לבד ולשכוח. אבל אם לא, אז לדבר על זה עם אותו אדם. אחרת, השנאה תתחיל לבעבע. ואם אני יכולה להוסיף לדבריו, גם ניפול ללשון הרע. אבל רבותינו אמרו שבימינו אין מישהו שיכול להוכיח. אנחנו לא יודעים להוכיח בצורה כזו שזה יתקבל על הלב של האחר. כי התוכחה שלנו עלולה להיאמר בצורה קשה מדי ומאשימה, ואז זה יחמיר את המצב. וגם יש עוד מכשולים. איך אני אדבר איתו? איך אני אציף את זה? אין מצב. זה לא נעים. ואולי הוא לא יקבל את זה. אז במקום לדבר על תוכחה, אולי נדבר על משהו מעודן יותר. על תקשורת ישירה ואוהבת. השיחה צריכה לבוא מתוך רצון באמת אמיתי, לברר בעדינות. אולי לא הבנתי לגמרי, לתקשר פתוח במטרה להציף ולסלוח. יש סיכוי שהצד השני ככה יקבל את זה. צריך עדינות, זהירות ואהבה.
לפעמים גם כוס קפה יכולה לעזור. צריך לגשת לשיחה בראייה של האדם שמולי כמכלול חיובי, להתפלל שזה יצליח, ורק אז לדבר. ולא, זה לא תמיד מצליח, ולא בכל מצב זה אפשרי. צריך לשקול היטב מתי אפשר לנסות לגשת ישירות ולדבר. אבל אם הצלחתי והפניתי את העלבון או את הכעס לרצון אמיתי לברר ולהגיע לשלום ישירות מול אותו אדם, בתקשורת ישירה, פתוחה ונעימה, הדרך לאהבה ולחיבור מחודש, ומכאן גם לבריאות הנפש שלי, סלולה. הכוח שמניע אותי הוא כוח ריפוי, ולא כוח פירוד. נכון, אנחנו לא רגילים לגשת באופן כל כך ישיר ולדבר עם מישהו על דברים פחות נעימים. צריך להתרגל, הרבה יותר קל לדבר עליו מאחורי הגב. פסוק אחד אחרי הוכח תוכיח, באה מצוות ואהבת לרעך כמוך. אחרי שיחה כנה, העדינה והנעשית בחוכמה, הלב שלי פתוח לאהבה. למה? כי אחרי שיחה כזו אני יותר מבינה את השיקולים שלו, הוא אולי מבין את הסיפור שלי, ובעיקר כי אני מדברת איתו, אני רואה אותו כאדם שלם, הכולל גם את כל המעלות שלו. הוא כבר לא מצטייר בצבעים של שחור ולבן, כמו שקורה לפעמים כשמדברים עליו מאחורי הגב. הוא מולי בכל מורכבותו, ואני מולו ואיתו. ונחזור למרים. מה מרים הייתה יכולה אולי לעשות במקום לדבר על משה? לדבר על זה עם משה. בשיחה פתוחה עם משה רבנו, אולי הדברים היו מתבררים, ואולי הייתה מקבלת הבנה מחודשת על הסיטואציה. שנזכה.